אני שון בוגוסלבסקי, בן 15 וחצי, בכיתה י' מחולון. איך הייתי מגדיר את עצמי במילה אחת? לוחם. הייתי אלוף הארץ באגרוף, אני עכשיו גם באמנות לחימה, איקידו. אז אתגרים זה משהו שאני מאוד אוהב, זה בדם שלי, אז תנו לי משימה בבנים והבנות ואני אעשה אותה. למה הגעתי לבנים והבנות? כי בשנה שעברה יולי אחותי הייתה, וראיתי את כל ההרפתקאות והחוויות שהיא עברה שם, ואמרתי, וואלה, אני גם רוצה. בתור מישהו שהיה אלוף הארץ באגרוף, אני יודע איך זה לנצח, ואני הולך להביא את הניצחון הזה לבנים. אם יש משימה שאני חושש ממנה, לא נראה לי. אני רואה אתגר, ואני פשוט, אתגרים מדליקים אותי, אז אני הולך ואני עושה אותו כמו שצריך. אני חושב שהבנים יכולים אולי לחשוב מצד אחד שאני יכול לעזור להם בקבוצה ולהיות, אפשר להגיד, עמוד תומך, ומצד שני הם יכולים לחשוש על המקום שלהם בגלל שאני אולי יכול להיראות לאדם חזק. מי יהיו שליטי הקיץ? תגיד לי מה זה לא ברור. ברור שאנחנו.